היי לכולן, איזה כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. טוב, קודם כל השיער שלי אין, לא מסתדר היום, לא יעזור השוונצים האלה והשיערות שעוד פעם התחילו לגדול לי פה, הוא פשוט לא מסתדר לי, אז אני מבקשת שתסלחו לי, שנסו להתעלם מזה. היום אני רוצה לעשות איתכן פתיחת חבילות. הגיעו לי ככה די הרבה חבילות בזמן שהייתי בבידוד. כמה חבילות אפילו נשארו אצל ההורים שלי, ועכשיו אני מתבאסת על זה כי אני לא יכולה להכניס אותם לסרטון. יש פה ממש חבילות שאני אפתח ביחד איתכן בפעם הראשונה. חשוב לי לציין שזה לא חבילות שאני הזמנתי, זה חבילות ששולחים לי ככה להתנסות, לסקירה, עניינים. אני אתחיל מהחבילה הראשונה, חבילה של קליניק, שאני ככה עובדת איתם כבר חודשיים, ויש לי קוד קופון בשביל הקהילה שלי, אתן מכירות אותו כבר, זה קוד קופון לרה. הוא נותן לכן 10% הנחה על כל האתר, כולל כפל מבצעים, קוד קופון סופר שווה, תזכרו אותו, כי כרגע זה קוד הנחה קבוע, עד שאני אגיד לכן אחרת, אז הכי קל לזכור, לרה. באמת, רק בחבילה הזו אני בחרתי את המוצרים, זה לא מוצרים שהם שלחו לי לבד, אני בחרתי מה אני רוצה לנסות. אז המוצר הראשון זה מי פנים, זה מהסדרה של האנטי בלמיש, ובעצם זה 110 סופחי שומן, יש פה מין אבקה כזו, אם אתן רואות לבן, אז צריך לערבב את זה טוב טוב לפני השימוש, כדי שזה יתערבב בתוך המים. האבקה הזו היא בעצם זו שסופחת את השומן המיותר שיש לנו באור, אז הוא מסייע בהתפשוט הפגמים, התפרצות עתידית ובצמצום מראה הנקבוביות. כן. האמת שחברה שלי המליצה לי על המים האלה, זה לא משהו שאני משתמשת בו על כל הפנים כל יום באופן קבוע, כי זה כן מי פנים די חזקים. אני משתמשת באזורים בדרך כלל פה, שזה אזור יותר בעייתי אצלי, או כשיוצא לי איזה פצעים, או בתקופות קשות בקיצור, כאילו משתמשת, אני מתכוונת להשתמש, אני קיבלתי אותו לפני שבועיים בערך, השתמשתי פה באזור הזה כבר, אפשר לראות שהשתמשתי טיפה. המוצר הבא, תקשיבו לי טוב, אימאלה, אני המלצתי עליו כבר באינסטגרם, ואני חושבת שזו ההמלצה הכי מהירה שהייתה לי, וזה הקרם לילה מסדרת סמארט. אני שמעתי הרבה דברים טובים על הסדרה הזו, סמארט, מקליניק גם. אני בקשר עם המנהלת הדרכה של קליניק, אני מדברת איתה לפני שאני בוחרת מוצרים, היא עוזרת לי לבחור, להתאים בשבילי. ורציתי להוסיף משהו לשגרת הטיפוח של הערב שלי. באמת, בבוקר אני משתמשת בסרום של אסתי לאודר ובקרם פנים של אסתי לאודר, שאני מאוהבת בהם, ובערב אני עדיין משתמשת בסרום של אסתי לאודר, אני לא מוותרת עליו, אין מצב. אבל רציתי באמת להכניס לשגרת טיפוח שלי משהו יותר אינטנסיבי, משהו יותר עשיר. אני לא דמיינתי שיש כזה הבדל בין קרם יום לקרם לילה. ז'אנה, מנהלת הדרכה, אמרה לי שאני חייבת לקחת את הקרם הזה ולנסות אותו. ופשוט, תקשיבו, אחרי הלילה הראשון ששמתי וקמתי בבוקר, האור, וואו, רך בטירוף, הוא זוהר, אני לא יודעת פה, הכל חלק. אני לא יודעת להסביר את זה, אבל הוא מדהים. וכאילו, רק אם תנסו אתם תבינו על מה אני מדברת. אני לא רוצה לחפור על זה יותר מדי, כי זה כזה לא סרטון המלצות, אבל הוא מדהים. ותכניסו לשגרת הערב שלכם קרם לילה, אני לא ציפיתי שזה עושה כאלה פלאים לאור. ושני מוצרים אחרונים מקליניק, זה שני מייקאפים, אחד זה ה-Even Better והשני זה ה-Even Better Glow. אז ככה, האמת שכרגע ניסיתי רק את ה-Even Better ואני מרוצה בטירוף, הוא קליל, הוא נותן לי כיסוי בינוני, בדיוק כמו שאני אוהבת ליום יום. אני לא מרגישה אותו על האור, הגוון שאני לקחתי הוא CN28. אם זה יקל עליכן, CN זה למי שיש גוון יותר ורדרד, ו-WN זה למי שיש גוון יותר חם, יותר צהוב. אני לקחתי CN למרות שהתת גוון שלי הוא צהוב, אבל זה הגוון הניטרלי יותר, ה-CN28. הוא יותר ניטרלי, הוא בין לבין, נתמתי את זה לפי האסתי לאודר שלי, שאני באסתי לאודר 2N1, והוא מתאים לי והוא מעולה ואני סופר מרוצה. וה-Even Better Glow עדיין לא ניסיתי, אבל שמעתי עליו כל כך הרבה המלצות ברחבי הרשת, גם בארץ, גם בחול. האמת, כאילו ראיתי סרטונים של כל מיני יוטיובריות שהמליצו בטירוף על המייקאפ הזה, אז גם אני חייבת לנסות אותו. זהו, זה המוצרים של קליניק, קוד קופון לרה נותן לכם 10%, ואנחנו ממשיכות לחבילה הבאה. אז החבילה הבאה היא מ-SR Cosmetics. אני כל כך אוהבת את המוצרים שלהם ואת המסכות שלהם, יש לי כאילו במקלחת כזה מסכות, וכל יום שישי אני עושה מסכה אחרת. אני משתדלת לעשות את זה כזה באמצע שבוע וימי שישי, כמעט תמיד אני עושה מסכות. הכנסתי את זה לשגרה שלי, ובאמת מה שהם שלחו לי פה זו מסכת זהב, אני אראה לכם.
כן, אז כמו שאתן רואות, אני לא התאפקתי וניסיתי כבר את המסכה. זו מסכת הזנה מוזהבת לריכוך האור ושיפור המראה שלו. היא מעניקה לאור מראה זוהר ורענן ומשאירה תחושה של רכות. טוב, יש לי פה חבילה כבדה ממותג שקוראים לו בוטני, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. רגע, בואו נפתח. אופה, דקה. זו החבילה, יש לי פה שמפו לשנה קדימה. סתם, רגע, בואו, דקה. אוקיי, אז קודם כל הבקבוקים עשויים מ-100% חומר ממוחזר. אז אפשר לראות שיש לי פה שמפו לשיער רגיל ושמן, ושמפו לכל סוגי השיער, מרכך לכל סוגי השיער, וסבון גוף לאור יבש. זה מצוין לי בתקופה הזו. ביי, הריח ממש ממש נעים. מכיל תמציות ושמנים אורגניים, תפוז, מורינגה, מה זה מורינגה? מרגישה בורה קצת. ולימון, יש לזה ריח של לימון. וואי, ממש ממש נעים כזה, וואי. ללא פרבנים, ללא SLS, ללא רכיבים מן החי, זה כזה מאוד טבעי. אז מישהי מכירה את המותג? אני, תקשיבו, אני עם כל הטיפוח שלי באור ושאני משקיעה, ואני באמת משקיעה ומקפידה, בשיער אני מזניחה אותו בטירוף, אני לא מכירה שום דבר, שולחים לי מוצרים, אני לא מצליחה להקפיד, כאילו, ואני חייבת, זה לא מצחיק, בגלל זה השיער שלי נראה כמו שהוא נראה. אם מישהי מכירה את המותג, אני אשמח לשמוע, וכמובן שאני אנסה. ואני יודעת שיש הרבה בנות שזה חשוב להם, זה לא נושא על בעלי חיים. המוצרים טבעוניים, אפשר למחזר את הבקבוקים, ובקרוב יצאו בסדרה ללא מלחים, שזה מתאים למי שיש החלקה, נכון? ללא מלחים וכאלה. אז זו החבילה הזו, ונעבור לחבילה הבאה. זו חבילה מ-OPI, נראה לי שיתוף פעולה של איזה... אוקיי, your local craft cocktail suppliers. אני לא טובה באנגלית, אני מתנצלת. נראה לי זה איזה חנות קוקטיילים ו-OPI. האמת שטל צילם לי כזה מה יש בפנים, אז יש מצב שזה נראה עכשיו זוועה, כי הוא כמובן לא סידר את זה כאילו כמו שצריך. אז כמו שאתן יודעות, החגיגות ב-OPI ממשיכות. סיפרתי לכם כבר שאני אחת מהשגרירות שבעצם כל חודש מקבלות את הגוון של החודש מ-OPI. היא פה גלויה כזו. הגוון זה I'm not a really waitress. יצא כחלק מקולקציית הוליווד בשנת 1999 עבור כל מי שעובד כדי להגשים חלום. יש פה שני קוקטיילים. אוי, זה נראה כאילו כמו רעל, זה הקטע של זה, אימאלה. מפחיד אותי לשתות את זה. וזהו, אפשר לראות פה את הלק, את הגוון שלו, מין אדום מנצנץ כזה. אני מודה שזה פחות הגוונים שלי, אתן יודעות, אני יותר ניוד וכאלה, אבל מגניב ממש. זה ל-OPI, ואנחנו נעבור לחבילה הבאה. החבילה הבאה מאתר גילטי, איזה כיף, איך אני אוהבת את החבילות של גילטי, והאמת אני יודעת מה הם שלחו לי פה, הם אמרו לי. יש פה מברשת איפור מקצועית של מיקיילה ביוטי למייקאפ נזלי או מייקאפ מוצק, לשימרים, והיא טובה לשימוש על הגוף ועל הפנים. תקשיבו, זה כל כך כל כך יפה, תראו את זה, אימאלה. וצירפו לי פה ביחד עם המברשת, שלא יחסר, RCK, שאני תמיד רואה אצל המאפות שזה כל כך יפה, ושמים פה, וזה נראה טוב, וזה כיף. וואי, האמת שתמיד רציתי לנסות אותו. אני אנסה את זה בהמשך, אני אנסה אפילו ביחד איתכן אם בא לכן, לראות כזה איך זה נמרח. זו חוויה מגילטי. ונעבור לחבילה האחרונה, אני מרגישה שאני כבר באה זה חופרת, חבילה מבי ביי שופרסל. הם בעצם השיקו מותג חדש, אתן רואות. אז בעצם יש לנו פה קרם לאזור העיניים, והביאו גם קרם לאזור השפתיים, אני מרגישה שאני לא מוצאת אותו בין כל הבלגן שיש לי פה. אבל יש לעיניים ולשפתיים, זה שני קיטים, אפשר להזמין את זה עם המכשיר ובלי המכשיר, ועד סוף חודש פברואר הם במבצעים. יש לנו פה את המכשיר הזה, זה מכשיר רטט חדשני שאמור ככה לעזור לצמצום הקמטים. בעצם ברגע ששמים את זה ככה קרוב לאור, אני לא יודעת אם אתן שומעות, רגע, תראו, מתחיל רטט כזה, ואז בעצם ברגע שאנחנו שמות פה את החומר ומעל הגבה אנחנו מתחילות לעשות את האזור הזה, ואז נספג ועוזר לצמצום הקמטים. וגם בשפתיים, אני לא אעשה כאילו עכשיו, אבל גם ממש על השפה וטיפה מלמעלה על הקו הזה. אז זה מוצר סופר מגניב, ניסיתי אותו כמה פעמים,
עוד לא הצלחתי להכניס אותו ממש לשגרת הטיפוח שלי, כי יש לי כל כך הרבה מוצרים שאני משתמשת בהם, ואני שומרת את זה כזה להמשך. וזהו, זה כל החבילות שככה רציתי להראות לכם. אני אשמח אם תגידו לי, אם אתן מעדיפות את הסרטונים של האנבוקסינג של החבילות כזה מרוכז, או שדווקא אתן מעדיפות כשאני מכניסה את זה בוולוגים. אני עדיין אראה את זה בוולוגים, אבל פשוט ברגע שהיה לי פה הרבה חבילות, אני מצלמת כבר 20 דקות, אני בטוחה שזה טיפה יתצמצם, אבל לא בא לי שכל הוולוג יהיה רק חבילות. אני באת לקשקש איתכם ולחפור לכם, כמו שאתן רואות. אז חשבתי שפשוט יהיה נחמד לפצל את זה, אז תגידו לי בכללי מה אתן מעדיפות. וזהו, אני ממש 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 מקווה שנהניתן מהסרטון. אם נהניתן, אל תשכחו להשאיר לייק, להשאיר תגובה ולהירשם לערוץ אם במקרה אתן עדיין לא רשומות. מיד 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 ללחוץ על הכפתור האדום למטה, להפעיל את הפעמון, לא לשכוח. וזהו, אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, שולחת לכן נשיקות, יאללה ביי.